יפה, אבל אין להם איומים. זה... אמא, זה מה ש... אמא שהוא זה. אבא, עם ביצים. לא מי יודע מה. אבל זה נורא מוזר שזכר... תראי כמה יפה. מטפל בגורים. נכון. כי זה מייל. שניהם מטפלים בגורים. איך זה? הוא רוצה צדק, צדק חברתי. מי רוצה צדק חברתי? העם רוצה. אז מה גנבו להם? למה?